ביתי בירושלים, כמו ספיר. זו התקופה, זה היה זה שנתיים אחרי שאיבדתי את הזיכרון, רק התחלתי ככה ללמוד מי אני ואיך לדבר וכל הדברים האלה. וגיליתי שהמוזיקה זה הדבר היחיד שאני מבין, אני לא צריך לדעת כלום, אני לא צריך לדעת לקרוא, לכתוב, ואני נהנה מזה. להרגיש, נכון. ואז התחלתי לעבוד בחנות תקליטים, ושמתי לב לעוד משהו שזה בעצם מנחה אותי, ואני חושב שגם אנשים כמו בועז כהן ומשה מורד, כל האנשים שמתעסקים בזה. אני זוכר את הסצנה הזאת, הייתי עומד מאחורי הדבק, אז היו באים, שומעים תקליטים עם אוזניות, אתם זוכרים על זה? תקליטים זה הדבר הגדול הזה מפלסטיק? כן, רק יש פה בכל זאת צעירים. חוזר בקטן, כן. היו באים אנשים והיו מבקשים לשמוע משהו והייתי ממליץ להם. עכשיו אני זוכר את זה, קודם כל זה היה נורא מצחיק, כי אנשים עם אוזניות הם לא קולטים את עצמם, הם לא שומעים. אז הם שרים בזיופים נוראים, אחד עוד צועק לשני, תרים את התקליט, תכניס לעטיפה של זה. הוא היה בטוח שהוא לוחש. ואחד הדברים שאני גיליתי אז, זה היה קורה מבקר לבחורות, הן היו באות לדלפק, מניחות את הציצי ככה, תשמיע לי משהו יפה. הייתי שם את השיר החדש של אלטון ג'ון, יור סונג, והייתה מדייקת בי. באמת, הבנתי זה שאני משתף איזשהו במוזיקה שאני אוהב, מאחר שאני לא מוזיקאי בעצמי, אני כן אהיה חלק מהעניין הזה. ובעצם זה מה שאני עושה מאז ועד ימינו, זה 40 שנה. אני משמיע מוזיקה שאני אוהב כדי שיעבוד המוזיקה ובהזדמנות גם. עכשיו, העניין הזה שתקליטים, זה היה דבר קריטי. גם בין הדפים של הספר, זה לא סתם. אני זוכר שהייתה אז, התקופה היא, הבחורה הראשונה שהתאהבתי בה. כי לא זכרתי די מהבית ספר. הייתה באמת בחורה מקסימה, יפה, חכמה, הייתה גם מאוד חזקה, הייתה אלופת הארץ בכדור ברזל או משהו. אבל לא בפריג, הייתי ממש מאוהב בה, במידה שהייתי מאוהב אותה בגיל כה צעיר, הייתי בן שנתיים, מבחינה מנטלית. והגעתי אליה הביתה, ואני אהבתי ביטלס ולד זפלין, יס, קינג קרימזון. כל האור פלוס שהביא אחר כך, שקבעתי בלצד, והיא, היה לה בבית, תקליטים של גולדן גיטר. גולדן גיטר וגולדן סאקס. זה מין תקליטים של נעימות, לוקחים, נגיד, להיטים המפורסמים של התקופה ונגיד אותם אקוסטי בעלי. לא אמרת לי, זהו. שבעצם בשבילנו המוזיקה הזאת הייתה הרבה יותר מאשר עוד אחד הדברים שיש לנו בחיים, זה היה המרכז שלנו, זה היה המרכז של, זה מה שהעסיק אותנו. לחלק מהחבר'ה קצת לוקים כמוני, זה עדיין אותו דבר, גם 40 שנה אחרי. ואני חייב להגיד עוד משהו שקצת מעציב אותי, שקשור לספר הזה. בדיוק עכשיו באותה הרצאה יצאו, לא, באותה הרצאה יצא עוד ספר אחד על תקליטונים, ועוד ספר אחד על האלבומים, על התקליטים הגדולים. התחושה שלי בכל הדבר הזה, כולל ספר של בועז, שהוא באמת מקסים, זה שזהו, זה נגמר. אנחנו כאילו מדברים על משהו שלא יהיה יותר. מה? יהיה משהו. יהיו דרכים בטח, אבל זה נורא עצוב, כי זה באמת, זה נתן הרבה משמעות לחיים, הרבה כיף. אני שמח שהצלחתי להשפיע על מישהו, אני בכלל... תראו, שאתה עובד ברדיו, בניגוד נגיד לבמה, שאתה אומר משהו וישר מוחאים כפיים. ברדיו, הרבה פעמים אתה לא יודע. אתה לא יודע אם מישהו שמע אותך בכלל, ואני זוכר שבהתחלה, וזאת אני אסיים. בהתחלה שנתנו לי כבר לשדר, בהתחלה היה אסור לי לדבר. כי היה לי חטא ועין ודיקציה נכונה. התוכנית הראשונה כך שעשיתי עם משה מורד, הייתה פול מקארטני מת. אפשר להזכיר את זה. שהוא היה חייל צוצי, ונתתי לו לקרן את זה.
פול מקרטני מת. אבל כשהתחלתי להגיש בעצמי, היו לי משהו תוכניות שהייתי יושב, ואז היה מבוכה בלילה, והייתי יושב ומשדר, ולפעמים הייתי מרגיש ממש טוב עם עצמי, הייתי מרגיש, וואו, יצאה תוכנית, החיבורים בין השירים, משקולים קרוסים, זרמו, ושמעתי דברים שאף אחד אחר לא משמיע, ואני גיליתי אותם, ודיברתי בדיוק במילון הנכון, זאת אומרת, מעט מאוד, ואני, הטכנאי, אז עוד היה טכנאי ברדיו, לא יודע, בימינו כמעט דברים טכנאים, ברוב התחנות. טכנאי ככה, חצי מת, אני מגיע הביתה, אשתי או חברה של מי שהיה אז, לא שמעו לי עוד מה כבר 12, אני... בקיצור, אתה לא יודע אם אתה קיים, רק כשאתה מקבל את התשובה, אבל זה אז כתבתי שיר, שהיה עוד של התוכנית שלי, אני האיש הקטן מהרדיו, בכלל לא ידוע לי אם אני קיים, אני האיש הקטן מהרדיו, לחיצה על הכפתור, אני נעלם.